הבוקר הייתה הפעם הראשונה שנון בת השמונה הגיע לבית הספר שלה בהרצליה בחצאית. להגיע לבית ספר היום היה מדהים. כל הילדים מאוד מאוד תמכו בנון באופן הכי טבעי בעולם. הילדים, היי נון, מה שלומך? אני רוצה לשחק איתך. נון היא ילדה טרנסג'נדרית, והוריה יודעים זאת כבר שנים. שמנו לב מאז שהיא הייתה בת שנתיים, since she was two. היא התחילה לשחק עם שמלות ועם בובות ורק משחקים של בנות. לפני שנה וחצי היא התחילה להגיד לנו, אבא, אמא, תקראו לי בבקשה בת ולא בן. שלשום, בעזרת הוריה ובתיווך הגורמים המקצועיים והחינוכיים, הסוד של נון נחשף בפני חבריה לכיתה. The teachers, you know, helped us kind of plan this and craft the staff. אני שמעתי את המילה טרנסג'נדרית בפעם הראשונה. אתם זוכרים מה המילה אומרת? כן. מה? נשמה של בת, אבל... נכון, גוף של בן. These changes are purely social changes. There is nothing physically different about our child than there was the day she was born. Other than one, she's growing her hair very long. מבחינת ההורים, התהליך הכל כך מורכב שנעשה מול הכיתה היה עובר חלק יחסית, אבל מי שמכהן כמשנה לראש העיר חשב אחרת. מי שיש לו את העניין הזה, אין שום בעיה. יש דרכים לטפל, יש ועדות פדגוגיות רחבות לפעול, לחשוב. הנושא הזה נקרא בשפה המקצועית דיספוריה מגדרית, סובלים ממנו 0.03% מהאוכלוסייה. מה סובלים? מה סובלים? מי את? תגידי מי את? חבר המועצה אלעד צדיקוב בחר לשתף בטוויטר את המכתב הרגיש שנשלח באופן פרטי ומקצועי להורי תלמידי הכיתה של נון ולהשתלח בכל המעורבים בדבר. הילד בכיתה ב' עלה מאמריקה במיוחד לבצע טרנסיות בבית ספר. נוהלי בית הספר ממחר מגיע בסמלה ורשאי שימוש בשירותי בנות. ההורים מודרו, חלקם בהלם, מי בכלל סופר אותם? הילדים מבולבלים ונבוכים, המשטור הפרוגרסיבי, אלים וכפייתי. זה פשוט לא נכון וזה פשוט פוגעני. השתמשות בילדה בת 8 לצרכים פוליטיים במדינת ישראל, פשוט גועל נפש. שיתביישו להם. לאחר שנחשפו למתקפה, החליטו ההורים להתייצב בישיבת המועצה בעירייה אמש, ושמעו את ראש העיר שלא נשאר אדיש. מדובר בנפשו של אדם, במקרה זה בנפשה של ילדה צעירה. חבר המועצה אלעד צדיקוב, אני מחליט להשעות אותך מהקואליציה למשך החודשים הקרובים. תיכנס לתוקף במדינת. בסוף אנחנו רואים שברגע האמת, גם חברי מועצת העיר וגם ראש העיר ידעו לבחור בצד הנכון. וזה עושר, כי בסוף בשביל זה אנחנו פה, בשביל זה אנחנו פועלים, בשביל זה אנחנו קהילה חזקה. אני חושב שנון עשתה את הצעד הנכון. אני חושב שהילדים במדינת ישראל פתוחים ומקבלים ומדהימים, ואני מאוד מאוד שמח בשבילה שהיא לא תחיה יותר חיים כפולים ושהיא תהיה מי שהיא בנשמה שלה. נון תצא מחר לחופש הגדול משוחררת מהסוד שנאלצה לשמור. מבינה שהדרך עוד ארוכה, אבל יודעת שבשונה מנבחרי ציבור שידם קלה על המקלדת, משפחתה וחבריה תמיד יהיו לצידה.